בטח יצא לכם פעם שהשתמשתם בשמפו והפנים היו אדומות. שאלתם את עצמכם למה? כשבנינו את הבית שלנו, בנינו שם מערכת אקולוגית לטיהור שפכים. הילדים שלנו עשו אמבטיה משותפת, שפכו חצי בקבוק של שמפו כדי ליצור לעצמם קצף. למחרת כל הצמחייה הציבה ומתה, ולמעשה שלושה שבועות כל מה שהיה שם מת. האירוע הזה היה אירוע מפנה עבור עידו, שהוא מהנדס כימיה, ועבורי הבנו שיכול להיות שיש בתוך מוצרי הקוסמטיקה הרגילים חומרים שהם מאוד מאוד אגרסיביים. אם הם פוגעים בצורה כזאת בצמחייה, מה הם עושים לילדים שלנו? מה הם עושים לנו? מה הם עושים בשימוש לאורך זמן? החלטנו שאנחנו נרקח בעצמנו תחליפים. כשהיינו מרוצים ממה שיצא לנו, נתנו מהמוצרים לשכנים, לחברים, חזרו עם תגובות שמאוד מאוד הפתיעו אותנו, כמו העלמות של אסמה של האור, שינויים בבעיות אור אחרות שאנשים סבלו מהם לאורך זמן. הבנו שאנחנו יכולים לעשות שינוי משמעותי גם בסביבה הקרובה שלנו, אבל גם בסביבה היותר רחוקה. המשמעות מבחינתנו, לעשות את כל הדרך, ליצור תכשירים שבהם אנחנו נמנעים מכימיקלים חריפים מאוד שנמצאים במוצרי טיפוח. במוצרים שלנו תוכלו למצוא מרכיבים שכולם מכירים, שיה, חמת קוקוס, שמן זירי ענבים, שמן שקדים, ויטמין E, נותנים הזנה לאור, תמיכה לאור. כל מוצר שאנחנו מפתחים, אז אנחנו מפתחים אותו קודם כל לפי הצורך והשימוש. אם אנחנו מייצרים קרם להגנה משמש, אז אנחנו בודקים את זה מעבדתית, שהוא באמת מגן משמש כמו שצריך. מצד אחד מוצר באמת שהוא יהיה טבעי לחלוטין, כמו שאנחנו מאמינים ורוצים להשתמש לעצמנו ולחברים, ומצד שני, טוב, אפקטיבי ויעיל, לא פחות והרבה פעמים יותר מאשר מוצרים סינתטיים. אנחנו מייצרים את כל המוצרים אצלנו, בכמויות קטנות, בעבודת יד, ככה גם שולטים שחומרי הגלם הם חומרים הכי טובים שאפשר, כדי שלקוח יקבל את המוצרים טריים, כמו אוכל טרי וטוב וריחני לגוף. קרם החתלה לתינוקות. הבסיס שלו הוא חמאת שיעה אורגנית, מצוינת לאור, מרגיעה, אור מגורה. קרם אנטי-אייג'ינג עם רכיב של עצה אדומה שנקרא אסקסנטין. הוא מאוד יעיל בשמירה על אלסטיות של האור, מניעה של פיגמנטציה והבהרה של פיגמנטציה. הדאודורנט הזה יוצר סביבה בסיסית על ידי שימוש בסודה לשתייה וסביבה אנטי-בקטריאלית על ידי שימוש בשמנים ארומטיים אנטי-בקטריאליים. הוא יעיל מאוד והוא לא יוצר לנו חסימות בבלוטות ההזעה או פגיעה בלימפת בית השחי. ניתן לייצר מוצר שהוא פעיל ויעיל ונעים וגם בריא.